בוקר טוב. אצל כל אחד מאיתנו יש אנרגיית אהבה. כן, אנרגיית אהבה היא לאו דווקא לבן זוג, היא גם לבן זוג, לבת זוג, אבל היא גם לכל אדם שאתם נמצאים איתו באינטראקציה ורוצים לעזור לו להפחית את הכאבים שיש לו בגופו. אז לדוגמה, יש לו כאב עולה, כאב בברך. זה מעשה אמיתי שעשיתי אותו עם אמא שלי וגם עם וטרינרית של הכלב שלי בשעתו. שמים את שתי הידיים שלכם על המקום הכואב כשהן צמודות, וברגע שהאדם שכואב לו מרגיש חום, מרגע זה צריך להחזיק את הידיים במקום הזה צמוד למקום הכאב במשך 10 דקות. רבותיי, זה עובד, כי לאחר 10 דקות המקום כבר לא כואב או הכאב פחת. אצל אמא שלי זה ממש הסיר את הכאב באותו רגע, ואצל הווטרינרית, שחודש היא לא יכולה הייתה כמעט ללכת, היא ישבה בקליניקה שלה ועשיתי לה את זה, ופתאום הייתה דפיקה בדלת, ואז היא קמה ופותחת את הדלת ואומרת, יו, הכאב נעלם. אז תנסו את זה על האהובים שלכם ותלמדו את זה, תעבירו את זה הלאה. איני רוצה כסף לעשות, יכולתי לעשות הרבה כסף בנושא, איני רוצה בכסף, אני רוצה באהבת חינם. אז זאת השיטה לנצל את אנרגיית האהבה. האנרגיית האהבה היא בעצם ערוץ שבו אתה משדר את האהבה באמצעות הידיים שלך, והאדם שכואב לו פותח את הערוץ לקבל את האהבה. בהצלחה, ושיהיה לכם יום טוב עם נתינה ללא תנאי, ואהבת לרעך כמוך.